שלום, אני ניר קוריס, וזה הפוסט וידאו הראשון שלי. החלטתי לפעול למען מטרות שחשובות לי. אני יזם, ובגיל 27 החלטתי לעשות משהו למען המדינה שלי, למען דברים שאני מאמין בהם, בתקווה שעוד אנשים יצטרפו לדרך, ובאמת אוכל להשפיע ולסחוף אחרי אנשים אחרים. אז ככה, אני חושב שאנחנו כישראלים ובכלל כעם יהודי, אנחנו מטבענו ספקנים. אנחנו לא מסופקים. אנחנו תמיד חושבים שאפשר לשכלל, תמיד חושבים שאפשר לשנות, תמיד חושבים שאפשר טוב יותר בכל דבר. לפעמים זה יכול להיות דבר טוב, רוב הפעמים זה דבר טוב. זה אחד הדברים שמובילים את המדינה שלנו, למשל, להצלחה בינלאומית. שאנחנו לא מסתפקים במה שקיים בסטטוס קוו, שאנחנו ממציאים לעולם, שאנחנו מחדשים לעולם, שאנחנו מחפשים כל הזמן דרכים לשכלל, שאנחנו כל הזמן בודקים את הקיים ומנסים לעשות טוב יותר, משופר יותר. ולפעמים, כשיש יזם אחד שמנסה להוביל דרך חדשה מסוימת, מכל בחינה, מכל תחום, הוא נתקל בקצת סקפטיות, בקצת ציניות, בקצת ביקורת, וזה בסדר. גם אני חלק מזה, וחלק מהעם הזה. ועל אחת כמה וכמה, במדינה כמו שלנו, שכל אחד הוא ראש ממשלה, שכל אחד הוא מדינאי, שכל אחד הוא מאמן נבחרת ישראל, וכל אחד יודע יותר טוב מהממשלה מה צריך לעשות ומה היה צריך לעשות, ואם היו רק מקשיבים לו, הכל היה טוב יותר. בסדר, אנחנו יהודים, זה העם שלנו. גם כלפי עצמנו, גם כלפי עמים ואנשים אחרים בעולם. אז אני מנסה להוביל פה תהליך חדש. אני מקווה שאני באמת יענה על איזה שהם ציפיות שקיימות אצל אנשים. אם תהיה ביקורת, אני אדע להתמודד איתה, ואני אבחן באמת בהתמדה. אני מאמין שאחרי התמדה ואחרי רצינות ואחרי באמת עשייה וכברת דרך יוכלו לשפוט את המעשים שלי ואת הדרך שלי. יש לי כבר דרך מסוימת בעולם היהודי ובישראל בכלל, עם מיזמים ופרויקטים שעשיתי, אבל מבחינתי הדף חדש ונקי. אתם מכירים אותי מהיום ותמדדו אותי על פי המעשים שלי. אוקיי? במידה ואני רלוונטי, במידה ואני מספיק טוב, תלכו אחריי, תזמו ביחד איתי, תעשו איתי ישראל יותר טובה, תעשו איתי עולם יותר טוב סביבנו. כי מה שחשוב לי זה באמת להוביל למען עצמנו, פנימה, אכפת לי מישראל, אני רוצה ישראל יותר טובה למען עצמנו, לטובתנו, וכן, אני גם רוצה שהעולם יראה בנו מקום יותר טוב, מקום שתורם, מקום שמביא ערך, מקום שמבוסס על שכל, על תבונה, על לב, ומקום שבאמת לא רק אכפת לו מעצמו, אלא אכפת לו גם מהסביבה שלו ומהשכנים שלו. אז תצטרפו לדרך הזאת יחד איתי. תודה רבה לכל מי שמאמין, לכל מי שהולך איתי עד היום ומי שהלך איתי מהיום. זה המשמעות של מנהיג. וזו גם האחריות שיש על מנהיגים. סך הכל, אני רוצה להצליח, אני רוצה את התמיכה שלכם, ואם אני ראוי לה, אני אקבל אותה, אני בטוח. אז תודה רבה לכל מי שצופה, ויאללה, תשפטו אותי. זה אנחנו יודעים לעשות הכי טוב. ביי ביי.